בחלל יש הרבה משאבים שהאנושות עדיין לא השתמשה בהם. בעתיד נוכל לנצל את העושר שמחכה לנו בתוך האסטרואידים. למשל, לצוות אסטרונאוטים במסע במערכת השמש, אסטרואיד יוכל לספק מים, אוויר ודלק. אנחנו יודעים שעל האסטרואידים יש קרח מים שבו ניתן להשתמש לשתייה או לפרק אותו לחמצן לנשימה ומימן לדלק. בזכות האסטרואידים לא נצטרך להביא משאבים אלה מכדור הארץ, דבר שיוביל להוזלת המשימות לחלל. סוכנויות החלל של ארצות הברית, יפן ועוד מדינות שלחו חלליות לחקור אסטרואידים מיוחדים במערכת השמש. בשנת 2020, החללית אוזיריס רקס שחקרה את האסטרואיד בנו, גילתה מים על פניו, ובמפתיע זיהתה פליטת חלקיקים מהאסטרואיד. פליטת חלקיקים כזו לא נצפתה מעולם, והיא מזכירה התנהגות של שביטים. איך אפשר להסביר את התופעה המעניינת הזאת? זו השאלה שעומדת במרכז המחקר שלי. אחת האפשרויות היא שפליטת החלקיקים קשורה לקיום של קרח על בנו. הימצאות הקרח על בנו ועוד כמה תכונות מביאות להשערה שהאסטרואיד הזה הוא מעין שביט שהפסיק לפעול. עד כמה אסטרואידים דומים לבנו נפוצים? הרי אליהם יש משאבים שאפשר לנצל אותם בעתיד. חוץ מזה, כמובן, חשוב לנו להבין עד כמה הם נפוצים כדי להבין את תהליכי היווצרות של מערכת השמש, כולל הקשר בין שביטים לאסטרואידים. בכדי לענות על השאלה הזאת, חיפשתי עוד אסטרואידים הדומים לבנו. מצאתי שאסטרואידים כאלו יותר נפוצים משציפיתי. בעתיד, ביקורי חלליות באסטרואידים נוספים הדומים לבנו יוכלו לאשש או להפריך את התוצאה הזאת. בנוסף, יהיה אפשר להשתמש במשאבים של האסטרואידים האלה למשימות חלל.